המצב לפני אבק לכלוך על הצוואר. ביי ביי מיתרים, ישנים, ביי ביי. הגיטרה כרגע במוסך. אלכס מוסך גיטרות. מוסך גיטרות. אתה צוחק, אבל זה יכול להיות דבר. יאללה, ברית מילה. וואי וואי, ככה? בלי רחמים. בלי רחמים. הלדרמן הזה אצלי מ-1998. כאילו מה הצבא, לא? כן, מהגיוס. זה נתקע! וואו. זה החליט פנימה. אוי ואבוי. זה לא יוצא. זה הדבר הכי שימושי בחיים. מברשת מסערות שואל. וואי וואי. באמת. טבעוני זה לא. לא, זה לא טבעוני. הכוונה היא שזה כל כך רך שזה לא שורט את ה... את הלק. עכשיו? עכשיו זה. מה יהיה? זה ניקיון. רגע, תכף אני אראה מה יצא לי באצבע. וואו. זה מאחד. איך. מסריג אחד. ויש לו עוד לכלוך שאפשר כאילו לנקות. וואי וואי, זה ג'יף? כן, זה עכשיו ה-DNA של זנגי על הסמרטוט שלי. האבק הזה פה באמצע. כן, אבל את רואה, זה אזור נגיד עכשיו שעברתי ופה לא עברתי. את רואה שזה שחור וזה אפור. מנסה לצלם פה את הברק ש... חוזר מהגוף תאורה, לוח שריגים, מבריק, משומן, נקי נקי, יפה, מבריקה, שוב, בהתחשב בזה שזה הכל ידני ובלי מכונת ליטוש ובלי כאלה, כאילו אפשר יותר, אבל יש פה כתמים שיכולים לצאת רק עם מכונת ליטוש. אבל מבחינה של כאילו ניקוי ידני זה כאילו מעל ומעבר. זה פשוט הלקה יש בה שריטות, לכן רואים שריטות. זה לא לכלוך, זה שריטות. וזה יוצא רק עם מכונת פוליש. אבל מבחינת לכלוך היא נקייה ממש, מבריקה, מיתרים חדשים, סטאפ כמובן. ככה, זה הלוח שריגים, היה מאוד מלוכלך, זהו?
המפתחות, מה עשית איתן? גם ניקיתי אותם קצת, שימנתי אותם קצת, וזהו. זה הדוגמנית.